אתה קפה? היי. יכולה, זה לא יצא לי מהאף. מתרגלי, חני, מתרגלי. תבוא יותר. יו, זה נורא, נו. טוב, מה את רוצה שאני אמציא עכשיו ספרי ואני ארסס? צאי החוצה. לא, זה נחרט לך באף, כאילו. באמת. אז מה את רוצה לעשות? אני רוצה שהיא תהרוג את הכלב. מה, לא? אני חושבת שזו החלטה שלך. אלא? של אמא. אוקיי, אבל יש פה איזושהי בעיה, כן? היא לא מסוגלת לקבל את ההחלטה הזאת. צריך לעזור לה. מה? באמת? מסכן. באמת, די. הוא מסתובב פה בבית, הוא לא רואה, הוא לא שומע, עם חיתול. זה לא חיים. קשה לה, בסדר. בשביל זה אנחנו פה. רגע. הבנתי. רוצה שאני אגיד לה. יודעת משהו? מה? לא משנה. מה? לי לא תקשיב. עזבי, לא משנה. מה? באמת? היי, ממוש. רוצה תה? מים חמים בבקשה. אני אכין. שבי, אל תפריע לעצמך. מוריה. בבקשה תעזרי לי, תרימי אותו, הוא נפל ותשימי לו חיתול. אני אעשה. מה, היא רוצה משהו? לא יודעת? היא ביקשה ממך כסף? לא. מוריה, בבקשה תדברי איתה. אם את רוצה ממני, זה בת שלך. אם את רוצה לדעת מה קורה בחיים שלה, תשאלי אותה. אין לי כוח. טוב, אני הולכת לישון.